היי לכולם, אני טלי וזו מאי. מה שאנחנו תרגלנו היום בקריאה זה גם זיהוי האותיות, אבל את זה כבר מאי מכירה. עבדנו יותר על אותיות סופיות של האלף ב' וגם איך לקרוא נכון את האות האחרונה במילה. מאי כתבה את האותיות על הקוביות, ואז גילינו שאין לנו מספיק קוביות. לקחנו גם את האותיות שכתובות כאן ושילבנו, כי זה לא כל כך משנה איזה אותיות, מה שחשוב זה שנעבוד יפה. אני אמרתי את המשפט ומאי הייתה צריכה להרכיב. לאחר שהיא מרכיבה, כולל לזהות אות אחרונה חלב, אז צריך לדעת שיש איזה ייצור בסוף, איך שמענו? קר. אוקיי, החלב קר, אבל בסוף של חלב מה יש? נכון? חלב. יפה, אז על זה עבדנו. ולאחר מכן יש הפתעה, תכף תראו מה ההפתעה. אז בואי בבקשה תקריאי. נדב עטף את המתנה שם. בבקשה, עכשיו, איך אנחנו בודקות שזה נכון? בבקשה. נדב עטף את המתנה שם. נדב עטף את המתנה שם. יפה. נדב עטף את המתנה שם. אוקיי. נדב עטף תסגרי לי את זה. המתנה. אוקיי. מה בעצם היתרון? א', זה מפעיל. ברגע שמפעיל וחושבים על המילה וקוראים ייצור ותנועה, אז זה גם מבינה שעטף בסוף זה, אבל זה לא פי רגילה, איזו פי זו? סופית. יפה. יש לנו גם המתנה. זה לא יכול להיגמר בנע, כי בכיתה א' אנחנו כן יודעים כבר שיש את האות ה' בסוף. ה' בסוף. וגם המילה שם היא לא נגמרת בשע כמו שבהתחלה מאי אמרה, אלא יש לנו את המם הסופית. אז תרגלנו, שמענו, עבדנו מהידיים כי זה עוזר, והגימיק החמוד, המקליט. אז להתראות.